אז מה זה בעצם הגיימפליי, והאם אנחנו יכולים להשתמש בו במשחקים שלא נמצאים אצלנו בשרת מרוחק? האם אנחנו יכולים לשחק בזה טוב? האם התגובתיות טובה? האם יש לנו כאן מגוון משחקים רחב? אנחנו כבר נבדוק. אז סמסונג בעצם מציגה לנו שירות של גיימפליי, שירות משחקים בענן. את השירות הזה אתם יכולים לקבל אם יש לכם מסך של סמסונג משנת 2014 ומעלה, רק המסכים החדשים, החכמים החדשים של סמסונג יכולים לקבל את השירות הזה. השירות נמצא, האפליקציה נמצאת בחנות האפליקציות של סמסונג, נקראת גיימפליי, אתם פשוט מורידים אותה, נכנסים, מזינים את השם משתמש שלכם ונכנסתם לתוך השירות של סמסונג, לתוך השירות של גיימפליי, וזה בעצם שרת המשחקים שלכם שנמצא על גבי המסך. כמו שאתם רואים, הממשק נראה מאוד מאוד פשוט, ממשק המשחקים נראה מאוד פשוט, ואנחנו קצת נעבור מה אנחנו מקבלים בממשק הזה. מצד שמאל יש לנו כאן את קטגוריות המשחקים, המשחקים שלי, המשחקים שאני רכשתי בעצם, כל המשחקים הקיימים בכלל, וקטגוריות משחקים נוספות כמו ספורט, כמו קאז'ואל, כמו אקשן, כמו פאמילי, וכמובן גם את כל החבילות שאני יכול לרכוש. אז זה מצד שמאל. מצד ימין אנחנו רואים את החלק העיקרי של השירות הזה, אנחנו מקבלים את כל המשחקים שלנו שנמצאים בעטיפות של המשחקים, ככה שאנחנו יכולים לדעת איזה משחק אנחנו רואים כרגע. למטה יש לנו את השם של המשחק וקצת טקסט שמסביר לנו על מה המשחק בעצם מדבר. מצד ימין, אם תסתכלו טוב, יש כאן ספרה. הספרה אומרת למי המשחק הזה מתאים, לאיזה גילאים המשחק הזה מתאים. אז למשל המשחק הזה 7 זה מגיל 7 ומעלה, וכל משחק יש לו את האינדיקציה שלו. יש כאן איזושהי בעיה שאני מצאתי. הגילאים, נכון שהם מסומנים לכל קטגוריה ולכל משחק, אבל בסופו של דבר אין ממש הגבלה למשחקים. זאת אומרת, גם ילדים שהם צעירים יותר יכולים לשחק במשחקים אלימים יותר, אין כאן הגבלה. זה סך הכל אומר לך, תשים לב, זה הגיל המומלץ, אבל אם הילדים שלכם רוצים לשחק במשחק אלים, הם יוכלו לשחק במשחק אלים בלי שום בעיה. הייתי כן רוצה לראות כאן הגבלה ממש פיזית, שאני יכול להחליט האם הילדים שלי יצפו או ישחקו במשחק הזה או לא. יש כאן משחקים די אלימים שאני אומנם משחק בהם בכיף כמשחקים טובים, אבל משחקים אלימים של עריפות ראשים, של דקירות, של מכות, של אפילו עם קצת תכנים מיניים, שלא הייתי רוצה שהילדים שלי בני 7, בני 8, בני 9 ישחקו או יהיו חשופים אליהם. אז קודם כל, בשביל לשחק במשחקים, אני חוץ מהאפליקציה עצמה והמסך החכם, אני צריך גם בקר. בקר שהוא מתאים לטלוויזיה, בקר שאני השתמשתי זה בקר של לוג'יטק. זה בקר, זה ג'ויסטיק שהוא אלחוטי, יש לו דונגל שמחובר ל-USB מאחורה בטלוויזיה, ואני יכול להשתמש בזה אלחוטית. אפשר גם להשתמש בבקר שהוא חוטי, וגם לחבר את החוט ל-USB מאחור בטלוויזיה, וכך אני יכול לשחק בשני הבקרים. בעיה אחת שאני מצאתי, אני לא יודע אם הבעיה היא בבקר עצמו שלי או בתקשורת, הבקר האלחוטי, אני ממש צריך לשחק בו כשהוא חצי מטר מהטלוויזיה, וזאת קצת בעיה. הבעיה היא לא בשירות עצמו, אלא הבעיה היא בתקשורת או בשלט של לוג'יטק. עדיין לא הבנתי מה הבעיה, אבל תמיד אפשר להשתמש בבקר החוטי הזה. אז אחרי שאנחנו הגענו עם בקר ונכנסנו למשחק, לשרת, לאפליקציה, אנחנו צריכים לבחור איזה חבילה אנחנו רוצים לרכוש. בשביל לדעת מה אנחנו רוצים לרכוש, יש לנו כאן את כל המשחקים, אנחנו נמצאים ב-All Games, כל המשחקים. המשחקים מסודרים לנו, כמו שאמרתי כבר, בצורה מאוד לינארית, ישרה, אנחנו פשוט עוברים בין המשחקים ובוחרים איזה משחק אנחנו רוצים. המשחקים שמסומנים במסגרת ירוקה, זה משחקים שאני רכשתי בחבילה שאני רכשתי, ואני יכול לשחק בהם ללא הגבלה. המשחקים שללא המסגרת הירוקה, אלה משחקים שנמצאים בשרת, ואני יכול לשחק בהם 10 דקות בלבד, בשביל להכיר קצת את המשחק ובשביל לדעת האם אני רוצה לקלוט את המשחק ואת החבילה או לא. האופציה הזאת מעולה לפי דעתי, לתת את האפשרות לשחקן, למשתמש, לחוות את המשחק במשך 10 דקות,
וככה אני יודע אם אני רוצה לשחק במשחק הזה יותר, אם אני רוצה לרכוש אותו או לא רוצה לרכוש אותו. 10 דקות זה קצת גבולי, הייתי מותח את הגבול הזה קצת יותר למעלה, בגלל שיש משחקים שרק הפתיח שלהם זה כמה דקות, במיוחד משחקי לגו, ועד שאני מסיים את הפתיח נשארו לי אולי דקה או שתיים בשביל לשחק במשחק, וזה ממש לא מספיק. הייתי מעלה את זה אולי עוד קצת, אבל זה לא קריטי כרגע. אבל האפשרות שנותנים לי להחליט האם אני רוצה לרכוש את המשחק או לא, היא אפשרות מאוד מאוד טובה. המשחקים מחולקים לקטגוריות. אני לא יכול לקנות משחק אחד, אי אפשר לקנות כאן משחק אחד, אפשר לקנות כאן חבילות בלבד. את החבילות אני יכול לראות כאן למטה. יש לי כאן שלוש חבילות שונות. יש כאן חבילת לגו, שזה כל משחקי הלגו. יש כאן משחקי הארדקור, זה משחקי מכות, משחקי אלימות, משחקי יריות. ויש לי כאן משחקי all-round pack, זה בעצם חבילה שלקחו מכל ז'אנר איזה משחק או שניים ושמו את זה בחבילת all-round. כאן זה חבילה שהיא ללא אלימות, וזאת החבילה המומלצת למי שיש ילדים קטנים או מי שרוצה לעשות חבילה קצת יותר משפחתית ולשחק במשחקי קצת casual וקצת לקבל נגיעה מכל משחק, אז זאת החבילה המומלצת. מי שיותר בהארדקור רוצה קצת יותר אקשן יכול לבחור בחבילה הזאת. משחקי לגו זה אחלה משחקים, ועוד מעט נדבר על זה קצת בעניין של משחקים לשניים. חוץ מזה יש לנו כאן את החלוקה למשחקים. אז מה מגוון המשחקים שיש לנו? יש לנו כאן משחקי רייסרס, אלה משחקים שאני קצת פחות מתחבר אליהם, אבל יש הרבה אנשים שמאוד אוהבים משחקי רייסרס, גם מכוניות, גם אופנועים, גם כביש, גם שטח. יש כאן 8 משחקים, ובהחלט יש כאן מגוון די טוב. עוד מעט אנחנו נדבר על האם המשחקים חדשים או לא. אקשן, יש כאן 18 משחקים, בהחלט מגוון טוב. יש כאן הרבה משחקי בטמן, אני חושב משהו כמו 4 כותרים של בטמן. יש כאן היטמן, יש כאן סטארטרק. סטארטרק אגב זה משחק חדש שהוסף לחבילה, עוד לא הספק לשחק בו, אבל מה שאנחנו רואים שזאת חבילה נושמת, אנחנו כל הזמן מקבלים עדכונים, ואני מאוד מקווה שזה יימשך ככה, כי כשאני רכשתי את החבילה לא היה את המשחק, אחרי חודש פתאום הוסיפו לי משחק, וזה ממש היה כיף להסתכל ולראות שיש לי עוד משחק. אמריקן נייטמר ועוד כל מיני משחקים נחמדים, סליפינג דוגס, רד פאקשן, יש כאן גם כמה גרסאות מכל משחק, למשל רד פאקשן יש לו שתי גרסאות, וגם כמו שאמרתי בטמן יש לו כמה גרסאות, כמה כותרים שאפשר לשחק בהם. המשחקים לא חדשים ברובם, אין כאן משחקים חדשים, אין כאן את הכותרים הכי חדשים שאתם יכולים לראות באקסבוקס או בפלייסטיישן, ומי שמחפש את הכותרים הפופולריים המשחקיים ביותר, אז כאן הוא לא ימצא את זה. משחקי פאמילי, משחקים למשפחה, זה המשחקים הבטוחים למי שיש ילדים ורוצה לשחק במשחקים משפחתיים. יש כאן משחקים קצת ישנים, לא יודע אם זה משחקים שהייתי משחק בהם, אבל משחקי הלגו הם משחקים מטריפים, אני לפחות אוהב אותם. יש כאן את The Mysterious City of Gold, מי שזוכר את הסדרה הזאת יכול להתרפק על שיר הפתיח שנמצא כאן גם במשחק. משחקי קאז'ואל, יש כאן 2 משחקי קאז'ואל, יש כאן מז'ונג, לא נרחיב על מז'ונג כמובן, ויש כאן את טייפריידר, משחק יפה, משחק חמוד, משחק פלטפורמה קצת שונה, שאתם משחקים 2 נקודות שפשוט רצות במהלך ההיסטוריה ורואות, ואנחנו רואים את ההיסטוריה של הפונטים, כמה שזה נשמע מוזר, אבל זה משחק שהילדים שלי באופן מאוד מאוד מוזר ותמוע מאוד התחברו אליו, סיימו אותו, מתחילים אותו עוד פעם מחדש, וזה משחק דווקא די ממכר באופן מפתיע. קטגוריית ספורט, קטגוריה לא רוצה להגיד עלובה, אבל קטגוריה שבהחלט בהחלט לא מספיקה, במיוחד לאור הדרישה שיש למשחקי ספורט. יש לנו כאן משחק רוגבי ויש כאן משחק הנדבול, כדוריד. שני המשחקים האלה מבחינת משחקיות הם פחות טובים, פחות משעשעים, פחות התחברנו אליהם, ויש כאן את ה-NBA
שה-NBA הוא אחלה משחק, משחק נחמד, משחק טוב, אפשר לשחק בו שניים, אחד נגד השני, אחד עם השני, אבל זה 2013, זה לא המשחק החדש, ועדיין חסרים לי כאן משחקי ספורט, חסר לי כאן פיפה, חסר לי כאן כדורגל בכלל, אל תביאו לי פיפה, תביאו לי כדורגל, תביאו לי את משחק ה-NBA הקצת יותר חדש, חסר לי קצת כאן משחקים, ואני מקווה שזה ישתפר וישתנה. אז אחרי שדיברנו על מגוון המשחקים שיש לנו כאן בשירות, בואו נדבר קצת על המשחקיות, על האופן בו אני משחק את המשחק, האם התגובתיות מספיק טובה בשביל ליהנות מהמשחק, אז בואו נבחר סתם משחק, תיקח את Batman. ברגע שאני בוחר משחק, אני מקבל קצת את הפרטים עליו, אני מקבל achievements, אם יש לי כל מיני משימות שעברתי בדרך, יש לי כאן את המקום, את המיקום שאני נמצא, אני מקבל קצת יותר פרטים על המשחק, אני יכול לראות מה ה-controls במשחק, במה אני צריך לגעת בשביל לשחק. אני יכול לראות טריילר של המשחק, וכמובן אני יכול ללחוץ על play ופשוט לשחק. זמן העלה של המשחק יחסית הוא די מהיר, הוא די יפה, וזה נחמד שלא צריך לחכות יותר מדי זמן, גם כשהמשחק לא נמצא אצלי בסלון, אלא נמצא ברשת. אם באמת, באמת תשימו לב לזה, אתם תבדקו, תלחצו על המקש, ותסתכלו מתי השחקן שלכם מבצע את הפעולה, אתם תגלו איזשהו דילי מאוד מאוד קטן. חשוב להזכיר שיש איזשהו רף שהמשחק הזה דורש גם ברשת בבית וגם ברשת האינטרנט בכלל, ואתם צריכים להסתכל אם אתם עומדים ברף הזה, אם אתם יכולים לשחק במשחקים שהם בעצם ברשת. עניין נוסף, בגלל שהמשחקים האלה ברשת והחברה כמובן לא רוצה שהמשחקים האלה יעבדו אצלכם נונסטופ, שתשכחו את המשחק הזה כשהוא דולק ותלכו, לא יודע מה, ותחזרו מחר והמשחק עדיין יצבור קצת קושי על השרתים, אז המשחקים פשוט נסגרים אחרי זמן קצר של כמה דקות שאתם לא נוגעים בהם. זאת קצת בעיה למי שרוצה להניח את הג'ויסטיק בצד, ללכת אפילו ל-10 דקות, רבע שעה, החוצה, לשירותים, להכין אוכל או לא יודע מה, המשחק פשוט יצא לכם מהמשחק ואתם תיכנסו בחזרה למניו, כל מה שעשיתם עד אותו הרגע לא יישמר ואתם תצטרכו להתחיל מההתחלה. דבר נוסף במשחקים שלנו, במגוון המשחקים שלנו ובאפשרויות שיש לנו, זה כל העניין של מולטיפלייר ומשחק עם אנשים נוספים. אין כאן מגוון רחב מאוד של משחקים שאני יכול לשחק בהם עם עוד שחקן. יש כאן כל משחקי הלגו, כמובן אני יכול לשחק בהם עם שחקן נוסף. משחק ה-NBA אני יכול לשחק בהם עם שחקן נוסף. אבל רוב המשחקים כאן הם לשחקן יחיד בלבד, וזה חבל, אני הייתי רוצה לראות משחקים נוספים שיש בהם גם לעוד שחקן שאני יכול לשחק עם עוד מישהו. כל העניין של התחרותיות והשיתופיות זה משהו שהוא חסר לי פה. משחקי מולטיפלייר באינטרנט מול שחקנים מהארץ או מהעולם לא קיים פה בכלל. אין כאן אפשרות לשחק מולטיפלייר באינטרנט. יש כאן אפשרות כמובן, המשחקים עצמם כן מאפשרים את זה, אבל השירות לא תומך בזה. זאת אומרת, אם תלכו בתפריט המתאים ותנסו להיכנס למולטיפלייר, אתם תקבלו הודעה שאתם לא יכולים והשירות הזה לא זמין. אז בואו נסכם את השירות של גיימפליי על המסכים החכמים של סמסונג. קודם כל, כמה זה עולה לנו? אז יש לנו כאן שלוש חבילות, אפשר לקנות רק חבילות, אפשר לקנות משחקים בודדים. כל חבילה עולה בסביבות ה-25 שקל עד 30 שקל, זאת אומרת במינימום יוצא לכם כ-25 שקלים לחודש, או כמעט 90 שקלים עבור כל החבילות, אם ממש השתגעתם והחלטתם לקנות את כל החבילות. אבל התשובה שלי, האם לקנות או לא לקנות, היא לא רלוונטי. מדוע לא רלוונטי? אז נכון שיש כאן מספר בעיות בשירות הזה, נכון שיש כאן גם חסרונות, גם הרבה חסרונות על פני קונסולות רגילות אחרות. אין כאן את כל הכותרים הכי חדשים, אין כאן את כל הדברים הכי פופולריים שאתם מכירים. החבילת ספורט היא קצת לא שלמה, היא קצת לא מתאימה, חסרים לה קצת משחקים. המשחקים עצמם, אין כאן משחקי מולטיפלייר, אין כאן משחקים מול אנשים עם הקהל הרחב, עם האנשים בעולם. גם אתם תלויים באיזשהו שרת שיכול להיות היום עובד, מחר לא עובד,
בניסיון שלנו הכל עבד, אבל אף פעם אי אפשר לדעת, אבל התשובה היא פשוט לא רלוונטי. למה לא רלוונטי? כי האפליקציה היא חינם, אתם יכולים להיכנס לחנות האפליקציות, פשוט להוריד אותה ולבדוק האם השירות הזה מתאים לכם. גם המשחקים עצמם אפשר לשחק בהם 10 דקות בחינם לכל משחק, אז אתם מקבלים באמת את האפשרות, את כל הכלים, בשביל להחליט האם החבילה הזאת מתאימה לכם או לא. וגם אם רכשתם בסופו של דבר, מדובר בסכום קטן לחודש, לא יתאים לכם אחרי חודש, פשוט תתנתקו, פשוט תבטלו. הילדים שלי לפחות מאוד מאוד נהנו מהמשחקים כאן, אני כבר משחק בזה בתשלום, אני חייב לציין, בתשלום, אני משחק בזה כבר משהו כמו חודשיים או שלושה, הילדים שלי משחקים בזה, ולפי דעתי אנחנו עוד נמשיך עם החבילה שבחרנו, עד שפשוט יימאס להם. זה גיימפליי, זה שרת המשחקים החדש של סמסונג, תספרו לנו בבקשה בתגובות, האם ניסיתם, מה אתם חושבים על השירות משחקים החדש שאתם מקבלים במסכים של סמסונג, ואיזה משחק הכי אהבתם?